שלום, בסרטון הבא אני אסביר איך אפשר לתקשר מפריוריטי לווב סרוויסים. הדבר הזה הוא לא כל כך פשוט, ומי שלא מכיר ווב סרוויסים יהיה לו קצת יותר קשה, אבל ננסה ביחד לעבור את זה. אז קודם כל אני נכנס ל-SDK של פריוריטי, שאנחנו כבר יודעים שהוא נמצא כאן, ואני הולך לפריוריטי SDK ואני אחפש את ה-WS Client. זה באמת רק בשביל להגיד לכם איפה זה נמצא. אנחנו לא נעבור על ההסברים, כי כל העניין הוא שהסרטון יסביר יותר בקלות. אוקיי, אז יש פה הסבר בדיוק על כל הפרמטרים של איך עובד ה-WS Client. בשביל להבין איך זה עובד, צריך באמת קצת להבין יותר ב-Web Services, שזה משהו שאנחנו לא נכנסים אליו, ולתקשורת של HTTP. אז אני אסביר בצורה יותר, מה שנקרא בנאטשל, בצורה יותר של להסביר בצורה ריכוזית מה קורה פה. אז יש לי כאן קובץ, בתוך הקובץ הזה שאני אערוך אותו, אני אראה, יש כתובת. במקרה הזה אני לקחתי את הכתובת של, אני אעתיק את זה, זה כתובת של סרוויס של הממשלה, שמחשב משהו ברשות המיסים, אוקיי? אפשר לראות פה, זה הכתובת של הסרוויס, ויש פה כל מיני נתונים, אני מעביר לו ערך ותאריך, מתאריך ועד תאריך, והוא מחזיר לי כאן כל מיני נתונים, בסוף הוא מחזיר לי פה איזשהו ערך אחר. זה Web Service, זה Web Service של הממשלה. אם אני אשים פה איזשהו נתון שגוי, רק בשביל שתראו שזה איזשהו סרוויס של הממשלה. ננסה לייצר פה איזשהו באג. הנה, מתנצלים, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אוקיי? זה איזשהו סרוויס של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. עכשיו בעצם איך אני פונה אליו? איך אני פונה אליו מתוך הפריוריטי? אז אנחנו נעבוד דרך WinDBI, כי בעצם הכל אפשר לעשות דרך WinDBI, וזה הרבה יותר פשוט. אז מה שקורה זה ככה, אני עובד לפי מה שכתוב כאן, אבל אני פשוט מפשט את זה להסביר מה קורה ב-WinDBI. אז קודם כל, אני מגדיר איזשהו כתובת, הכתובת היא ריקה, אני מגדיר איפה יהיה הקובץ שבו יהיו הפרמטרים או הבאדי שאני רוצה לשלוח, איפה יופיע הקובץ שאני רוצה שבו יופיע הנתונים שחוזרים מהסרוויס, שזה זה. ואם יהיו איזשהם שגיאות או הודעות, אז הם יופיעו בקובץ הזה. ויש גם דבר שנקרא header, אני לא נכנס להסביר בדיוק מה זה header פה, אבל גם אם אני רוצה, אני יכול לעבוד עם header. יש עוד דרכים לעבוד עם ה-WS Client של Priority, אבל הן פחות יעילות והן סתם מגבילות. הן קיצורי דרך, אבל הן לא מומלצים. יש לנו את היוזר והסיסמה אם צריך, ויש את המתודה, שזה get, post או כל דבר אחר. ויש לנו את ה-URL file, ששם אני בעצם שומר, זה מה שהראיתי מקודם, זה ה-URL file. אני שומר את הכתובת ואת מה שאני רוצה בעצם לפנות אליו. אז זה נשמר שם, ויש לנו את ה-content type, שזה גם מאוד חשוב. במקרה שלי אני רוצה שזה יהיה application XML, בגלל שאני רוצה שהדברים יחזרו ב-XML. Priority בדרך כלל תמיד עדיף לעבוד עם XML, כי Priority מבין XML בצורה יותר טובה מ-JSON. וזאת הפקודה שאני מפעיל. אז execute WS Client, תמיד פה אני שם ריק, כי זה בעצם צריך להיות ריק, בואו לא ניכנס יותר מדי למה. אחר כך ה-in file, out file, מינוס מתוד, פסיק, איזה מתודה, מינוס head, מה ההדר שרוצים, במקרה שלי חייבים איזשהו header, אז שמתי אותו, והמינוס content ומה ה-content type שזה מגיע מפה, וה-URL file שזה בעצם אומר לו מה ה-URL שהוא יפנה אליו, ממש את זה כמו שראינו, וזה מופיע לו בקובץ הזה. זה בעצם הפקודה. אחריה תמיד אני שם select message from error message where type שווה W, שזה אומר כאילו ה-web service, ואני אראה את השגיאה אם יש, היא תופיע לי פה. אחר כך מגיע מה שמעניין אותנו מאוד, וזה איך להוציא מה-XML את הנתונים. אז מה שקורה פה, בסופו של דבר אני אמחק פה את הקובץ out, אוקיי? מחקתי אותו ואני מפעיל את הדבר הזה. אני מפעיל את זה, הוא חושב, ואפשר לראות שהוא יצר מחדש את הקובץ out פה. אני גם יכול לפתוח אותו, ואפשר לראות שהקובץ out שנוצר מאוד מאוד דומה למה שראיתי בדפדפן. אוקיי? ממש יצא אותו דבר. יופי, נהדר. עכשיו בעצם אני רוצה לקחת את מה שיש בקובץ out הזה, ולחלץ ממנו רק את הנתון שמעניין אותי. אני אראה שוב. הנתון היחיד שמעניין אותי זה ה-value הזה. למה? כי אני רוצה, בעצם זה איזושהי נוסחה שמחשבת איזשהו ערך,
אני נתתי לו סכום ותאריכים, והוא צריך לחשב לי איזשהו ערך. אז אני מחלץ אותו. איך אני עושה את זה? אני מפעיל את הקוד הזה, שאני לא נכנס למה הוא עושה בדיוק, אבל מה שחשוב זה שבסוף יש נקודותיים פייל ששווה ל-out פייל שלי, שהוא יודע למשוך את הקובץ הזה, שזה קובץ XML, הוא יודע לעשות ממנו איזושהי טבלה, ואז אני יכול מהטבלה הזאת, שנקראת inter-XML tags, במקרה הזה מלונקקת כ-i2, אני יכול למשוך ממנה את ה-value לתוך משתנה שלי, ואני עושה את זה לפי tag. אני יכול לעשות את זה בלי הטגים, ואז תראו שמגיעים פה כל הנתונים. אם אני אעשה כאן בלי האנד הזה, ואני גם לא אעשה into, ואני אוסיף פה format, אז יהיה אפשר לראות שהכל מגיע לכאן. אוקיי? כל הנתונים, אפילו אני אעשה את זה יותר יפה, אני לא אעשה select value, אני אעשה select כוכבית. בעצם הוא קורא את הקובץ XML, והוא הופך אותו לשורות שאפשר לשלוט בהן. ובצורה הזאת אני יכול להגיד לו where הטאג שווה לכל הדבר הזה, בשביל לקבל רק את הנתון שאני רוצה. אוקיי? במקרה הזה את ה-to value. אז זה בדיוק מה שאני עשיתי כאן, רק אני הכנסתי את זה למשתנה. בצורה הזאת אני יכול בסופו של דבר לחלץ את המשתנה שלי ולהשתמש בו לדברים אחרים. עד כאן בנושא של שימוש ב-WS Client בפריוריטי. בהצלחה.